טוב, אנחנו חוזרים למסלול הקבוע שלנו. אנחנו התחלנו את דיני השכמת הבוקר, הגענו לסימן ב' סעיף ד', התחלנו אותו קצת אבל נחזור שוב. מן כותב ינעול מנעל ימין תחילה ולא הקשרנו, ואחר כך ינעול של שמאל והקשרנו ויחזור ויקשור של ימין. אגב, מנעלים שלנו שאין להם קשירה ינעול של ימין תחילה. מן כאן מעתיק לנו להלכה את דברי הגמרא בשבת בדף סמך א'. הגמרא שם אומרת שלכאורה יש לנו סתירה בתורה. מצד אחד מצינו שהתורה בכמה מקומות נתנה חשיבות לצד ימין. התורה אמרה לגבי הזעה של כהנים, להזות קודם כל אוזן ימין, אחר כך שמאל. בוען יד, יד, יד רגל, קודם כל ימין, אחרי זה שמאל. מצוות חליצה שהיבמה חולצת ליבם. באיזה רגל? מאיזה רגל היא חולצת לו? רגל ימין. שוב פעם, התורה נתנה חשיבות לימין. מצד שני, לגבי תפילין, התורה נתנה חשיבות לצד שמאל. התורה אומרת לך, תקשור תפילין על צד שמאל. מה קורה פה? אז אומרת הגמרא שמחמת שתי הדברים האלו, חלק מהאמוראים אומרים, לגבי לבישת נעליים, אז חלק סוברים באמת ללבוש קודם כל ימין, וחלק אומרים לא, תלבש קודם כל שמאל, כי כמו תפילין. למעשה, מסקנת הגמרא, אומר רב נחמן בר יצחק, ירא שמיים, יצא דשן דיינו. בנעילה, כשאדם נועל נעליים, קודם כל ימין, ואחרי זה שמאל, לתת חשיבות לימין. אבל, כשקושר את הנעליים, קודם כל קושר שמאל, ולאחר מכן ימין. למה הכרעה הזאת? זה לא סתם איזו הכרעה ששלף אותה מהשרבול, אלא אומר התוספות, איפה מצינו בתורה שהתורה החשיבה את צד שמאל? בקשירה, קשירת תפילין. לכן אני אומר, כשאתה קושר את הנעליים, שם אתה מקדים את שמאל. אבל לעולם חשיבות תמיד, בכל מקום, בכל הדברים, זה לצד ימין, ולכן בלבישה, אתה נכון, בנעילה, כשאתה נועל נעליים זה קודם כל ימין ולאחר כך שמאל, ובקשירה קודם כל שמאל ולאחר מכן ימין. עד כאן, עד כאן דברי הגמרא. חליצה זה סעיף הבא, נגיע בעזרת השם אם הזמן ייתן לנו. יש טעם נוסף שכותבים הלבוש ורבי עקיבא איגר, על פי דברי הגמרא בחולין בדף פחת. הגמרא אומרת שם, אמר רבה בשכר שאמר אברהם אבינו עם איכות והצרוך, נעל זכו בניו לשתי מצוות, לחוט של תכלת ורצועה של תפילין. את העניין הזה אנחנו נקרא בעזרת השם עוד שבועיים פרשת לך לך. שם יש את הסיפור של מלחמת המלכים. שם ארבעה מלכים נלחמו מול חמישה מלכים וניצחו אותם. אחד המלכים שנוצחו היה ברע המלך סדום. עכשיו, בזמנם, מלחמה זה היה מלחמה כמו שצריך, לא כמו היום. היום, עושים לך מדינת ישראל, עושים מלחמה, כובשים ומשאירים את כל האויבים, משאירים שמה, מכניסים את החיילים כדי שיהרגו אותם. זה חלק ממצוות המלחמה, אין מה לעשות, צריך לחמול, לחוס ולחמול על האויבים. שכובשים את הר הבית, גברו לכבוש, מה עשו? לחו לוואקף, נתנו לו את המפתח, בחוות. שזה אנחנו סובלים עד היום מהערורים הרשעים האלו. אבל פעם היה מלחמה כמו שצריך, כובשים מקום, כולם הביתה, לוקחים את כולם בשבי, ואת הרכוש לוקחים, נגמר הסיפור. ארבעת המלכים זה מה שהם עשו, את סדום אמרנו היה אחד מהמקומות, לקחו את כולם בשבי, את כל הרכוש. לוט היה גר שם, גם כן לקחו אותו בשבי עם הרכוש שלו. אברהם אבינו, בן אחיו, שומע את זה, יוצא למלחמה נגד ארבעת המלכים, מנצח את כולם, ומשחרר את לוט. בא אליו בנט, ברע המלך סדום, אומר לו בוא נעשה הסכם בינינו, הסכם פשרה. אתה קיבלת עכשיו את כל האנשים של סדום, קיבלת אותם לידיים שלך, נכון? אתה אברהם אבינו, מה יש לך לעשות עם כל הסדומית, מלך סדומית הזאת? מה אתה עושה איתם? תביא לי אותם. את הרכוש, את הכסף, זה תיקח לך, זה יש לך הרבה מה לעשות עם הכסף הזה, זה תיקח לך. בא אברהם אבינו ואומר, לא, לא, הרימות ידי אל השם אל עליון קונה שמיים וארץ, שבועה, שאני לא אקח שום דבר, אפילו חוץ ועד צרוך נעל, ואם אקח מכל אשר לך. והשם אומר, לא, הקדוש ברוך הוא הבטיח לי, אנוכי ישרתי את אברהם, שלא תאמר, שאני ישרתי את אברהם, הקדוש ברוך הוא הבטיח לי עושר, אני לא צריך לו אותך,
ולא את הכסף שלך. אומרים חזל, למה באמת אברהם אבינו לא רצה את הרכוש? מכיוון שהוא פחד מגזל. למרות שאדם שלוקח משלל של מלחמה, זה בדיוק שהיה פה ייאוש, מצד הדין זה לא גזל, אבל יש מידת חסידות, ירא שמיים, לא נוגע בדבר שלא שייך לו, גם אם מצד הדין אפשר לקחת. כך כותב התורה תמימה, ולכן אברהם אבינו נהג מנהג חסידות בעצמו, ולא נגע אפילו בחוט ואפילו בשרוך נעל. וזה אומרת הגמרא, בישכר שאמר אברהם אבינו, מחוט והצרוך נעל, זכו בניו לשתי מצוות, כנגד מה שהוא אמר עם מחוט, זכו לחוט של תחלת בציצית, וכנגד מה שאמר והצרוך נעל, שזה רצועה של נעל, זכו לרצועה שקושרים בה את התפילין. עד כאן דברי הגמרא. לפי זה, אומרים הלבוש ורבי עקיבא איגר, תבין טוב, למה אנחנו מדמים את הקשר של הנעליים, אתה אומר, צריך לקשור שמאל, מאיפה אני לומד מתפילין? כי כל מה שזכינו לקשר של תפילין, זה בגלל שאמר אברהם אבינו, הצרוך נעל. ולכן יש קשר ביניהם, בשביל זה למדו אחד מהשני, כמו שהקשירה של התפילין זה ביד שמאל, ואחר כך אתה עובר לתפילין של ראש, שזה יותר לצד, נוטה לצד ימין, כך גם הקשר של הנעליים, קודם כל שמאל, ולאחר מכן ימין. זה הדברים של הלבוש ורבי עקיבא איגר. יש בזה כמה נפקא מינות. נפקא מינה ראשונה לגבי נשים. אנחנו יודעים נשים, הן לא מניחות תפילין. השאלה, האם גם הנשים, הן בקשירה, הן צריכים להקדים את בלבישה, זאת אומרת בנעילה יותר נכון, שנועלות הנעליים, הן צריכות להקדים ימין לשמאל. זה ודאי. השאלה, בקשירה, האם הן צריכות, כמונו, קודם כל שמאל ואחרי זה ימין, גבר מניח תפילין בשמאל. אישה לא מניחה בשמאל. לכן, יש חלק מהפוסקים, שרוצים לומר שאישה אין הבדל, שלא לא צריך לקשור, להקדים קודם כל שמאל. כך סובר הגאון הרב צבי פסח פרנק, כך גם דעתו של הגאון הרב אורבך. אבל בשו"ת רבות אפרים בחלק א' סימן ה', הוא מביא שם דעת הגאון רבי יהושע ארנברג, בעל שו"ת דבר יהושע, היה אב בדין בתל אביב לפני 30 שנה בערך. הוא אומר סברה מאוד יפה, שגם הנשים צריכות להקדים שמאל לימין בקשירה, כמונו הגברים. ולמה? אומר כך, זה לא שבאו חזל ואמרו לך, אני מסתכל עליך, אתה גבר, אתה מניח תפילין בצד שמאל, אז תקשור קודם כל צד שמאל, לא, זה לא עובד ככה. אלא כוונת חזל לומר, כשם שיש מושג, מצאינו מושג בתורה שבקשירה התורה החשיבה את צד שמאל, אז מכאן לומדים שכל עניין של קשירה, תמיד אנחנו מקדימים צד שמאל, זה מושג כללי. אז אם כן, אין הבדל בין גברים לבין נשים, גם אנשים הם כמונו הגברים, צריכים להקדים קודם כל צד שמאל לצד ימין. הסברה הזאת היא סברה חזקה, ונראה את זה בהמשך שיש עוד סברה, נראה את זה ביתר באמת, ששם יש גם עוד סברה, שלפי הסברה שם גם כן, לאישה יש סברה לומר שגם היא כמו גבר, וגם יש לזה ראיה, ולכן ההלכה היא כך, כדעת הגאון הרב דבר יהושע, שאין הבדל בין גברים לנשים, גם באישה, בקשירה, צריכה להקדים את שמאל לימין. הראיה לזה מדין קינוח. אמרנו את זה כבר בשיעור הקודם. בהלכה ברורה הוא מביא ראיה מדין קינוח. יש בשולחן ערוך כתוב שהאדם לא יקנח ביד ימין. בזמנם לא היה לא נייר טואלט ולא מגבונים. אחרי שהאדם עושה צרכיו, אחר הכבוד, קנחים ביד. אז כתוב שלא יקנח ביד ימין, למה? כי עם יד ימין אתה קושר את התפילין על יד שמאל, ויד שמשתמש בלקודש לא ישתמש בלחולין, זה אחד הטעמים, יש עוד כמה טעמים. השאלה עכשיו מה קורה לגבי אישה, לפי הטעם הזה של תפילין, אישה לא מניחה, לא קושרת תפילין. אז אומר היעבץ, גם אישה צריכה להיזהר בהלכה הזאת, לא לקנח ביד ימין. למה? אומר, יש גמרא בבחורות, גמרא ידועה, גמרא שמספרת על אישה אחת שהייתה נשואה לתלמיד חכם, הייתה קושרת לו רצועה של תפילין על ידו, כנראה שהיה נכה, לא יכל להניח תפילין, אז היא הייתה קושרת לו את התפילין על יד שמאל, ואחר כך ניסית למוחס, והייתה קושרת לו את הקשרים של המוחס. אז אומר היעבץ, אתה רואה שלמרות שהאישה עצמה לא מניחה תפילין, אבל היא יכולה בפוטנציאל להניח תפילין למישהו אחר. אז אם כן, ואיך היא מניחה? כשהיא מניחה תפילין לבעלה או למישהו, אז בטח זה יד ימין. אם יד ימין שלה, היא קושרת על יד שמאל שלו, נכון?
אז אם כן, גם באישה, כיוון שבפוטנציאל היא ראויה לקשור עם יד ימין של התפילין, לכן גם היא צריכה להיזהר לא לקנח ביד ימין. אז אם כן, זה גמרא במסכת בכורות, בדף למד עמוד ב'. עכשיו, משם ראיה, משם נלמד גם לפה. נכון שהאישה לא מניחה תפילין, אבל כיוון שבפוטנציאל אישה כן שייכת בעניין הזה של הקשירה של התפילין, לכן גם כאן צריכה להיזהר. בקשירה של הנעליים, כמו שאמרנו קודם כל, צד שמאל ולאחר מכן ימין. יש גם נידון כעין זה לגבי ילד קטן. שוב פעם, הילד הקטן הזה הוא לא מניח תפילין. עכשיו, בילד קטן יש סברה יותר טובה לומר שהוא צריך להקדים שמאל לימין, מכיוון שהוא עצמו עתיד להניח תפילין. ולכן, כותב בשו"ת אבני ישפה, הרב פינלנדלר, הוא אחד מגדולי התלמידים של הרב אלישיב, שגם בילד קטן צריך לחנך אותו, מגיל חינוך, את העניין הזה, ללבוש ימין שמאל, וגם בקשירה להקדים את שמאל לימין. יש עוד דבר שכותב אותו המלבים, וזה חידוש. אומר כך, אתה קמת בבוקר, אתה מחפש את הנעליים, יש רק נעל אחת, נעל שמאל. בית עם ילדים, תמיד יש הפתעות שאתה קם בבוקר, אז זה ההפתעה, אין נעל. עכשיו להתחפש אותה. טוב, עכשיו הוא יחף, חורף, הרצפה קרה. הוא אומר, קודם כל נלבש נעל שמאל, תחפש את הנעל, אחרי שנמצא אותה, נלבש, יוריד את השמאל, ילבש ימין, אחר כך שמאל, נקיים דברי חז"ל. אומר על המלבים, לא בשום אופן. אל תלבש נעל שמאל. למה? ברגע שאתה נועל נעל שמאל, עקרת תקנת חז"ל. אפילו שאין לפניך עדיין את נעל ימין, עצם זה שלבשת את נעל שמאל, עקרת תקנת חז"ל, ולכן תחכה, קודם כל תמצא את נעל ימין, ואז תוכל לקיים את דברי חז"ל. טוב, זה מי שהיה פה בשיעור ושמע את ההלכה. אבל בדיעבד, אדם שלא ידע, לבש נעל שמאל, אז ההלכה היא, ברגע שמצא נעל ימין, אז כמובן מוריד נעל שמאל, כדי לקיים דברי חז"ל, קודם כל ללבוש ימין, ולאחר מכן שמאל. מוריד נעליים, עכשיו מוריד שמאל, נכון? זה סעיף הבא. זה סעיף הבא, נגיע לשם, בלי נדר נדבר על זה, זה בעזרת השם נקרא סוף השיעור. טוב. נו, זה... לא, זה לסופר סתם ההיקש הזה. שבאותו יד שהוא קושר את התפילין, באותו יד הוא יכתוב את התפילין. זהו קשרתם וכתבתם. אבל לא מזה לומדים לגבי הקשירה של נעליים. לא, כשרתם וכתבתם, זה שתם נאמרו על כתיבה של סתם. שם זה היקש. טוב, עכשיו ככה, יש תוספות. התוספות שם בסוגיה בשבת סמך א' כותבים, לגבי נעליים שהם נעליים ללא שרוכים. אם זה ארדליים, אם זה נעלי בית וכדומה, אז ההלכה פשוטה ששם צריך ללבוש קודם כל ימין, ולאחר מכן שמאל. בקשירה אין שם קשירה, אז שם לא יוכל לקיים את העניין של שמאל ימין, אבל בלבישה, יותר נכון כשהוא נועל את הנעל הזאת, אז כמובן שקודם כל ימין, ולאחר מכן שמאל. עכשיו ככה, יש סנדלים. בסנדלים, שם אין לך שרוכים, יש לך רצועות. השאלה עכשיו ברצועות, גם כן יש עניין להקדים שמאל לימין או לא? אתה לומד את זה מתפילין, תפילין בקשירה, קשירה או קשרתם לא, עכשיו בקשירה למדנו להקדים שמאל ימין, אבל פה אין לך קשירה, זה רצועה, זה נתפס על ידי אבזם, זה לא קשירה. מה? זה הקשירה שלו. אתה אומר זה הקשירה שלו. ומה עם סקוטש? גם לזה אתה קורא קשירה? זה מחזיק את הזה, לא זה לא ייפול. וריץ' ראץ'? יש מגפיים כאלו של המבוגרים, סוגרים אותם עם ריצ'ראץ'. איך? מה אתה קושר? אז
אז אתה אומר גם שם להגדיל שמאל לימין. טוב. אז ככה, יש... למעשה אתם צודקים. החיי האדם, הוא כותב שבנעל עם רצועה. נעל שיש לה רצועות. כנראה שהחיי האדם מתכוון לסוג של נעל כמו הסנדלים של זמננו, שקושרים אותה עם רצועות. אז הוא אומר שגם בזה יש עניין להקדים את השמאל לימין, כי הקשירה הזאת, הסגירה הזאת, זה נחשב לקשירה, זה הקשירה שלו, ולכן גם שם צריך להקדים שמאל לימין. עכשיו, הסברה שלו היא סברה ברורה ופשוטה. למרות שלכאורה אין פה קשירה. אז מה, למה להקדים? אבל אם תתבונן טוב, תראה, מאיפה חזה למדו בנעל שצריך להקדים את הקשירה של שמאל לימין? מתפילין. תפילין, איך אתה קושר אותם על היד? אתה עושה קשר? אתה סך הכל כורך את הרצועות על היד, נכון? והתורה, שנייה, התורה קוראת לזה וקשרתם, זה קשירה, נכון? אז זאת אומרת, פה, מכאן תלמד מתפילין, תלמד לנעל. שגם אם אין לי שם קשירה ממש, זה לא שבת שיש דיני קושר רק אם עשה ממש קשר. בסדר? בשבת זה הגדרה אחרת, מכיוון ששם אנחנו לומדים את כל המלאכות מהמשכן. במשכן קשירה הייתה קשר של אומן וכולי, קשר של קיימה. אבל פה זה לא העניין. פה העניין אמרנו, את נעליים לומדים מתפילין. תפילין, שוב פעם, הקריחה עצמה על היד, התורה קורא לזה קשירה. אז אם כן, גם בנעליים זה אותו דבר בדיוק. ברגע שיש לך סנדלים עם רצועות, אתה עכשיו מכניס את זה לתוך האבזם, זה נקרא קשירה. ולכן גם בזה אומר חיי האדם, פשוט שאתה צריך להקדים שמאל לימין. מזה תלמד, הוא הדין לגבי סקוטש. סקוטש זה אותו רעיון. זה לא בדיוק אותו דבר, אבל זה אותו רעיון. שם יש לך את האבזם שתופס. בסקוטש יש לך את החיבור הזה, הזכר ונקבה, שם שמתחברים. השניהם, שוב פעם, זה חיבור של רצועה, הידוק של רצועה, ולכן גם שם פשוט שההלכה היא שצריך להקדים שמאל לימין. לכאורה גם בגבי רוחסן, זה אותו דבר בדיוק גם שם, צריך להקדים את השמאל לימין. שוב פעם, שם זה הידוק של שתי דברים, כמו שבתפילין אתה מהדק, זה נקרא קשירה, אז גם פה זה יקרה קשירה ואתה צריך להקדים שמאל לימין. זה פסק שכותב אותו הגאון רב חיים קניבסקי שיהיה בריא, וכך ההלכה למעשה. יש עוד מחלוקת באחרונים לגבי שאר בגדים. אצלנו הגברים זה פחות מצוי, אם כי יש אצל החסידים למשל, חלק מהם לובשים מכנסיים שלושת רבעי, ולמטה יש להם רצועות שהם קושרים אותם. או יש גם נשים. אנשים לפעמים יש להם כל מיני מלבושים שבשרבולים שלהם יש להם חוטי קשירה, קושרים את זה ליופי. השאלה עכשיו שהוא קושר את זה, בקשירה הזאת גם צריך להגדיל שמאל לימין או לא? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אתה אומר יפה, אז אתה אומר, לפי הטעם של הלבוש רבי עקיבא איגר שמחוץ והצרוך נעל, זה נאמר דווקא בנעל ולא בבגדים. יפה, אז רק נעל. יפה מאוד. אז האמת היא שזה מחלוקת באחרונים. מה שאתה אומר, זה סברה של הלבוש. ומי שמביא אותו להלכה זה המשנה ברורה. והם סוברים שבאמת לשאר הבגדים זה לא שייך, כיוון שהם הולכים אחרי הטעם של הלבוש, שזה רק במחות והצרוך נעל, מה שאין כן בשאר הבגדים. אבל העניין הוא כך, יש רבנו זלמן נגד זה. רבנו זלמן כותב שהוא הדין לשאר הבגדים, לומדים את זה מנעליים. והסברה שלו היא פשוטה. כל הטעם הזה של מחות והצרוך נעל, מי כתב את זה? הלבוש ורבי עקיבא איגר. אבל זה לא הטעם שהוא בא בגמרא. הגמרא לא למדה את זה מחוט והצרוך נעל. הגמרא למדה בפשיטות. כמו שרצועה של תפילין בשמאל, כך גם את הנעל תקשור שמאל. נכון? אז אם אתה הולך אחרי פשטות דברי הגמרא, אז כמו שבנעל הגמרא לומדת את זה מזה, הוא עדים גם בשאר הבגדים, לומדים את זה מתפילין. כי כמו שאמרנו מקודם, את הסברה שלגבי אישה,
זה מושג כללי, ראינו שלגבי קשירה התורה החשיבה יותר את צד שמאל, ולכן אומר הגאון רבנו זלמן, גם בשאר הבגדים קודם כל תקשור שמאל ואחר מכן ימין. שנייה אחת. אז למרות שמשנה ברורה לא הביא את רבנו זלמן להלכה, אבל רוב האחרונים העתיקו את רבנו זלמן להלכה, והדברים של רבנו זלמן הם הרבה יותר מסתברים, ולכן בחיי גוונה, כמו שאמרנו, ההלכה היא להחמיר, שגם בשאר הבגדים, כל בגד שיש לך בו קשירה ויש בו שתי צדדים, שמאל וימין, אז כמובן שקודם כל צד שמאל, לאחר מכן ימין. הטעם של הלבוש, סליחה, של המלבים, המשנה ברורה, יש, הבית יוסף כותב שכל העניין הזה של ללבוש קודם כל ימין ואחרי זה שמאל ולקשור ימין שמאל וימין, כל זה חומרה באלמה, זה לא דין. למרות שזה הובא בשולחן ערוך, אבל הבית יוסף כותב, עריף בראש הרמב״ם השמיטו את ההלכה הזאת, והם סוברים שזה לא להלכה. אלא מה? כיוון שרבנו יונה כן העתיק את דברי הגמרא, לכן מרן פוסק הביא את זה בשולחן ערוך. אבל בעדיה משמע הבית יוסף, שמרן הביא את זה לדרך חומרה באלמה, זה לא דין. אם זה רק חומרה, אז המלבים תופס את הטעם של הלבוש ורבי עקיבא יגר, שזה העיקר להלכה ומקל. אבל למעשה אמרנו רבנו זלמן ברוב האחרונים לא הסכימו עם זה. אם אנחנו כבר הולכים על החומרה הזאת, על דברי הגמרא, אתה הולך לפי הטעם של הגמרא, בפשטות משמע שהוא הדין לשאר בגדים, ולכן אמרנו גם בשאר בגדים ההלכה היא להחמיר. כפתור, אז זה לא קשירה, זה קשירה, מה זה? זה לא כריכה ולא קשירה, אז מה בכפתור? זה תפיסה. אז מה זה קשירה? קשירה אמרנו, זה כריכה של תפילין, זה קשירה, רצועה זה תפיסה, זה, אתה יכול לקרוא לזה קשירה, אבל כפתור? כן, אני לא נראה לי מסברה, לא ראיתי בשום פוסק שכותב גם בכפתורים להקדים שמאל לימין. לא, לפי הסדר שלו. כתוב שאדם לובש מלבושים כמו שאתה לובש תפילין. אז התורה אמרה להקדים שמאל. משם אתה לומד, אתה לובש מלבושים, אתה לובש נעליים, אתה לובש בגדים, תקדים שמאל לימין. אבל פה כשאני קושר ציצית, אני לא לובש אותו עכשיו. אני עתיד ללבוש אותו, אבל עכשיו אני לא לובש אותו. אז מי אמר ששם צריך להקדים שמאל לימין? לא, אני עכשיו לא לובש אותו. הוא מדבר על קשירה של ציציות. הוא קושר חוצי ציצית לטלית חדשה שהוא עדיין לא לובש אותה, נכון? נו, אז כיוון שהוא לא לובש אותה, אז שם מי אמר שיש עניין לקשור שמאל ואחרי זה ימין? אין לדבר סוף. אז אני עכשיו קושר סק, בסדר? יש לי עכשיו, אני עובד, יש לי חנות של תבלינים, אני קושר סקים, אז גם כן תתחיל, שמאל, ימין, לא תגמור. לא עובד ככה. לא, זה לא, קשירה זה שוב פעם. אם אתה הולך על תפילין, אמרתי, בגד שאתה לובש, תפילין אתה לובש אותם, אז התורה אמרה, כשאתה קושר את זה על הגוף, אז תקדים שמאל, ימין. אז משם למדנו כל בגד שאתה לובש, צריך להקדים קשירה שמאל ימין. אבל הדבר שאני לא לובש אותו, זה מי חידש. זה לא מצינו. טוב. הלאה, יש עוד נידון באחרונים לגבי איתר יד. אדם שהוא איתר יד, אז הוא מניח תפילין ביד ימין. עכשיו ככה, הבן אדם שואל אותי לגבי לבישה, לגבי קשירה. אז בואו נתחיל קודם כל עם הפשוט. כשהוא בא ללבוש נעליים, ההלכה היא פשוטה, הוא צריך להקדים קודם כל ימין ואחרי זה שמאל. למה? כי את הלבישה, יותר נכון נעילה, כן? בנעליים נועלים, לא לובשים. כשאתה נועל נעליים, אז מאיפה למדנו את זה? מהזאה, נכון? יפה. כשהתורה אמרה לעזות בכהנים, אוזן ימין ובוען יד ורגל ימין, התורה חילקה בין איתר ללא איתר, לא מעניין אותי. התורה אמרה ימין, נגמר. אז לכן כותבים הפוסקים, גם בלבישה, למרות שהוא איתר, קודם כל לובש ימין דעלמה,
ואחר כך שמאל כמו כל העולם. שאלה עכשיו לגבי הקשירה. הבן אדם הזה עכשיו אמרנו שהוא לובש תפילין, הוא קושר תפילין ביד ימין. אז מה תגיד עכשיו? שהוא יקשור קודם כל ימין? יש מלבים שכותב באמת שיקשור קודם כל יקשור ימין. אבל למעשה האחרונים לא נקטו כמותו. יש בספר בחור שור, בעל התבואות שור, רבי אלכסנדר שור, הוא היה לפני 300 שנה בערך. הוא כותב חידוש יפה מאוד, סברה יפה, שאת הסברה הזאת אנחנו יכולים לחבר גם ממה שלמדנו מקודם לגבי אישה. והוא אומר כך, אני לא מסתכל בראש מרובה, מה שנקרא, זה, זאת אומרת, חזל לא הלכו בראש מרובה. אמרו לך, אתה מניח תפילין בצד שמאל, אז תקשור קודם כל שמאל, לא עובד כך. אלא אומר, אני מסתכל על הרעיון שבדבר. אומר, התורה אמרה, תקשור את התפילין על היד הכהה, על היד החלשה, נכון? אז אצל היתר זה יוצא יד ימין. אצל כל אדם יוצא את שמאל, אבל זה לא מה שמעניין אותי. מעניין אותי הרעיון, התורה אמרה לקשור על הצד החלש, נכון? אז משם אני לומד מושג. בקשירות, אתה מתחיל מהצד החלש, טוב, עכשיו אתה ביתר הזה, הוא יתר יד, נכון? אבל הוא לא יתר רגל. הרגל, לא, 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 לא. דיברת על יתר יד, לא יתר רגל. עכשיו, הבן אדם הזה ברגל שלו, מה הרגל החזקה? ימין. החלשה זה שמאל, נכון? אז כמו שבתפילין התורה אמרה לקשור את הצד החלש, גם בנעליים תקשור קודם את הצד החלש, שזה רגל שמאל. אז יוצא לפי זה פשוט, שהרי הוא ככל אדם. אז הוא, שנייה, אז הוא קושר קודם כל שמאל ואחרי זה ימין. אז יוצא לנו למסקנה. אדם שהוא יתר יד, הוא לא יתר רגל, כן? רק ביד הוא יתר. למרות שהוא מניח תפילין, הוא קושר תפילין על יד ימין, בנעליים הוא קושר קודם כל צד שמאל. ולמה? כי אני אומר, כמו שבתורה אמרה לו, קודם כל לקשור בתפילין, תקשור על היד החלשה, אז גם ברגל אתה קושר קודם כל את הרגל החלשה, שאצלו זה צד שמאל, ולכן הרי הוא ככל אדם. או, עכשיו מה הדין? הבכור שור ממשיך ואומר, מה הדין עכשיו ביתר רגל? יש מושג גם של יתר רגל. כן? מה, איך יודעים מה זה יתר רגל? יפה, שחק כדורגל, מה איזה רגל הוא בועט? ואם הוא לא משחק כדורגל, איך מודדים את זה? בחליצה. ימין שמאל. איזה רגל הוא עוקר ראשון, כשהוא מתחיל ללכת. לפי זה יודעים אם הוא יתר או לא. אז אם הוא עוקר קודם כל רגל שמאל, זה אומר שהוא יתר רגל. בסדר? מתחילים בשמאל? לא ידוע לי. הוא אומר, זה בצבא לימדו אותך ככה, לכן אתה עושה את זה. זה לא... צורה טבעית, בן אדם שיתחיל לעלות מדרגות, איזה רגל הוא עוקר ראשון? יש נפקה מנה ומה לעלות במדרגות גם? כן. מה נפקה מנה? עכשיו שיעלה. לא. אני עכשיו רוצה לדעת, הנה זה נפקה מינה, איזה רגל הוא צריך לקשור, הנה תשמע עכשיו מה נפקה מינה, תשמע טוב, תשמע טוב, הנה עכשיו, אומר, הבן אדם הזה עכשיו הוא יתר רגל, בסדר? ברגע שהוא בא לקשור עכשיו את הנעליים, אומר הרב התבואות שור, הוא צריך לקשור קודם כל ימין ואחרי זה שמאל, למה? כי אצלו הרגל החלשה זה רגל ימין, אז הנה לך נפקה מינה, לגבי יתר רגל. בסדר? מה? אתה יתר רגל? יפה. אז מהיום אתה מתחיל, אתה לובש נעל ימין, קושר נעל ימין, אחר כך לובש שמאל וקושר שמאל. בסדר? זהו. כי אותו אחד שזה לא היה פה בשיעור, אז הוא אמר את זה. שיגידו, מי רואה אותך בבית מה אתה עושה? זה א', ב', אנחנו, מה כתוב בהלכה עושים, לא מה יגידו. בסדר? זה הבכור שור. בסדר? הוא כותב את זה כך, וכך פוסקים כל האחרונים. כמעט כל האחרונים העתיקו אותו להלכה. גם השערי תשובה, גם משנה ברורה פוסק את זה, גם מנחת יצחק חלק י',
גם פסקי תשובות וגם ההלכה ברורה, כולם העתיקו אותו להלכה. אלא הבעיה שהמשנה ברורה, והשערי תשובה העתיקו את הדברים שלו קצת, יש טעות סופר פה. אבל לא משנה, העיקר הם העתיקו אותו להלכה, אז כך שזה ההלכה למעשה. מה החליצה? מה החליצה? לא. שמה נראה את זה בהמשך. שחליצה קרה הוא ככל אדם. שנייה, נראה את זה בהמשך, כי זה קשור יותר לסעיף הבא, אני לא רוצה לערב פה שני נושאים. טוב, עכשיו ככה, יש כף החיים. כף החיים מאוד מעניין. אנחנו דיברנו מקודם על הבן אדם ההוא קם בבוקר, ויש לו נעל אחת, נעל שמאל. אז אמרנו, אין מה לעשות, צריך ללכת יחף, תחפש נעל ימין. טוב, הבן אדם אומר, תשמע, אתה אומר, אני עוקר דברי חז"ל, אני שלא ללבוש את נעל שמאל, כי אני עוקר דברי חז"ל, אז הוא מביא לך רעיון טוב. אומר לך, אני את הנעל שמאל, ילבש אותה על רגל ימין. ואז אני לא עוקר דברי חז"ל, מסכן, הוא קר לו ברגליים. מה? בינתיים, עד שימצא את הרגל, את הנעל השנייה, הוא רוצה ללבוש את זה. אומר לך, מה הבעיה? כי עקרתי דברי, הנה לא עקרתי דברי חז"ל, מה אתה רוצה ממני? אה? הפוך, בסדר, הוא יסבול קצר, מעדיף את הסבל הזה, אז משהו יסבול קור, בסדר? אומר הכף החיים, בשם היפה ללב, כן, רבי רחמים פלאג'י, הבן של רבי רחמים פלאג'י, הוא מביא מדרש חופת אליהו רבה, הוא אומר כך, המחליף סנדל של שמאל לימין, קשה לשנאה ומאבד מזונות ה... בסדר? לכן צריך להיזהר לא לעשות את הדבר הזה. יש מאחרונים שהעירו על היפה ללב, שמי שיסתכל בראשית חוכמה, הוא מביא שם את המדרש חופת אליהו הזה, במקום קשה לשנאה, הוא כותב קשה לשכחה. טוב, גם זה דבר שהוא לא טוב, ולכן צריך מאוד להיזהר בעניין הזה, בלבישה, לא להפוך לעולם רגל סנדל של שמאל לימין. הפוך אפשר, לא כתוב שזה, כן, בסגולות, מה כתוב? זה קשה. אבל אם הוא לובש את ימין לשמאל, אין בעיה, ככה משמע. רק שמאל לימין זה הבעיה. בסדר? גם לפי הקבלה זה דבר שהוא מסתבר. שמאל זה דינים, בימין זה חסד וכו'. אם יעשה הפוך, יגיע גם כן לצד השני. אתה גוזר גזרות, זה ענייני סגולות. טוב, אנחנו לא גוזרים גזרה לגזרה. בסדר. עכשיו ככה, יש כן זה, זה אמונה תפלה. אנשים אומרים שאם יש לך נעל מונחת על הרצפה, וזה מונח הפוך, כן, אז אוי ואבוי, זה יכול לגרום, לא יודע, עניות, בעיות בשלום בית, כל אחד אומר משהו אחר. מה? גם הפרסים, גם מרוקאים נזהרים בזה, אני יודע, הרבה נזהרים בזה. אז מישהו אמר לי, למה? כי הסוליה, הרי זה החלק הפחות מכובד בנעל, כי היא דורכת על הרצפה, היא מלוכלכת. זה כאילו מופנה כלפי שמיים, אז השמיים מקפידים עליו. ככה הזקנות אומרות. השכנים... טוב, הכל זה לא כתוב בשום מקום. זה כל זה אמונות תפלות. ולכן כל העניינים האלו לא צריך להקפיד. אלה שמקפידים בזה, יש להם מגירות נעליים. כל הנעליים שם עומדים במסדר. כן? ערבים. נו. בסדר. נו, ואז? בסדר. לבזות. אבל... טוב, אנחנו לא לומדים הלכות וסגולות מערבים. בסדר? יכול להיות שמשם זה בא, אני לא יודע, אבל זה מקור זה? בקיצור, זה אמונות תפלות שלא צריך לחוש להם. עכשיו מה, אתה תקנה, מי שצריך לחשוש לזה, לא הבנתי, יש לו מגירות, צריך הרבה מגירות של נעליים בבית, להקפיד שכל המגירות, שכל הנעליים יעמדו ישר, שלא יהיו הפוך. טוב, בקיצור, חסכתי לכם מגירות בבית מהיום, שים את הכל במגירה אחת, הפוך, ישר, הכל בסדר. טוב, הלאה, עכשיו נושא קצת אחר שגם קשור לעניין שלנו. הגמרא בשבת, שהביאה את כל העניינים האלה של השמאל, ימין, הגמרא שם הביאה גם לגבי רחיצה ושיחה. אומרת הגמרא, אדם שרוחץ חלק מגופו, זאת אומרת הוא לא רוחץ את הראש, רק את הגוף שלו, אז קודם כל... צריך ימין תחילה, לתת כבוד לימין. כמו שלמדנו, שבכל העניינים כולם, אנחנו נותנים תמיד חשיבות לצד ימין,
רק בקשירה זה דבר יחיד שנותנים חשיבות לשמאל, אבל בשאר הדברים זה ימין, ולכן ברחיצה להקדים קודם כל את צד ימין לשמאל, אותו דבר אדם שסך את גופו בשמן, קודם כל ימין תחילה. אלו דברי הגמרא, ומביא את זה להלכה, רמה בדרכי משה. אותו דבר, אדם שרוחץ את כל גופו. סליחה, זה לא אותו דבר. שמה, אדם שסך את כל גופו בשמן, או רוחץ את כל גופו, עכשיו אומרת הגמרא לגבי שיחה שצריך לסוך קודם כל את הראש. למה? כי הראש הוא מלך על כל האיברים, כיוון ששם יש את השכל והחוכמה שהם במוח, וזה גם הראש, הוא זה ששולט על כל האיברים, לכן הוא נקרא מלך על כל האיברים, ולכן צריך להקדים קודם כל את הראש. זה אומרת הגמרא לגבי שיחה, אומר הדרכי משה בשם רבי אברהם מפרק, שהוא הדין לגבי רחיצה, אדם שמתקלח, קודם כל לרחוץ את הראש, ולאחר מכן את הגוף. לא כתוב חופף, כתוב רוחץ, כן, שוטף, קודם כל מהראש. אותו דבר, אתה יכול להגיד מסברה, אדם שחופף, אז קודם כל חופף את הראש, לאחר מכן את שער הגוף, ואומר דרכי משה, ולא ראיתי מדקדקים בזה. האחרונים מעתיקים אותו, אבל הרמב״ם כן העתיק את זה, שצריך להקפיד בזה. גם במתי יהודאיה, שמביא אותו כף החיים, הוא כותב שצריך להקפיד בזה, ולכן ברחיצה, כן, ברחיצה הוא אומר שלא ראה מדקדקים. לא בשיחה. שיחה זה דינת גמרא, אבל ברחיצה אומר, טוב, אבל שוב פעם, למעשה, צריך להקפיד בזה ברחיצה, תמיד להתחיל בראש. עכשיו, מי שמתקלח בטוש, כמו במקווה, אז כן, אתה בדרך כלל מתחיל בראש. אבל מה שצריך להקפיד בזה, מי שתופס ביד את הטוש בבית, השמה, קודם כל את הראש, אחר כך הגוף. אלא מה, בדרך כלל, בנדה שנכנס למקלחת, הוא קודם כל בודק את המים, עם זה שלא יהיה מדי חם, מדי קר. אז קודם כל הוא שם את היד, בודק, זה אין בעיה. עדיין לא התחלת להתקלח, זה הקדמה למקלחת. כן, אז זה בסדר. אבל אחרי שהגעת לטמפרטורה רצויה, אז שמה אתה מתחיל להתקלח, כמו שאמרנו, קודם כל את הראש, לאחר מכן את הגוף. ומכאן לומד הבן איש חי חידוש. אומר הרב, כשאתה מתלבש, תלמד מכאן, קודם כל ללבוש על הראש, קודם כל כיפה על הראש, או מי שיש לו קסקט, כובע, קודם כל כובע על הראש, זה המלבוש הראשון שצריך ללבוש. זאת אומרת, אתה צריך עכשיו יוצא מהמקלחת, קודם כל כיפה על הראש, לא מטעם של יראת שמיים, מטעם של לתת כבוד לראש, מלך על כל האיברים. אותו דבר גם שאתה יוצא מהמקווה, המלבוש הראשון שאתה לובש, קודם כל כיפה על הראש. לאחר מכן, תלבש לבנים, לחסות את הערווה. למדנו את זה כבר שיש עניין, כשאדם עולה מהרחיצה, ממידת חסידות הגמרא אומרת שיחסה את הערווה שלו, זה אחר כך. אבל קודם כל, כמו שאמרנו, לתת חשיבות לראש, ללבוש את הכיפה. יש עוד נידון לגבי איתר. איתר יד שרוחץ את הגוף שלו. שמאל או ימין? יפה. מה המחלוקת? מחלוקת, המסקנה ימין, נכון? אני מדבר על איתר. טוב, התשובה היא שאתם צודקים. איתר לגבי רחיצה הרי הוא ככל אדם, והוא רוחץ ימין דעלמה ואחר כך שמאל. אחר כך הוא שינה לימין. אבל היה גם הרבה פעמים שהוא היה אוחז ביד ימין. זה תלוי מתי, היה לפעמים ככה, לפעמים ככה. הגמרא אומרת, שמאל מה שתסייע לימין, מספק, מרן פוסק לחומרה, ששמאל לא תסייע לימין. טוב, בסדר. אז ככה, לגבי איתר, ההלכה היא שאמרנו הרי הוא ככל אדם, בוחץ קודם כל ימין, אחרי זה שמאל. זה, את ההלכה הזאת, מרן כותב בסימן תפרש נונה, לפשמה זה המקור לגבי האחיזה של הלולב, ארבעת המינים.
לולב, המגמרא אומרת, בימין ואתרוג בשמאל. מה הדין יתר? מחלוקת מרן והרמ"א. מרן כותב שהוא צריך להחזיק כמו כל העולם, בימין, את הלולב ואת האתרוג בשמאל. החידה שם כותב שמכאן נלמד לכל העניינים. אם זה קידוש, אם זה כוס ברכת המזון, אם זה החזקה שכל המצוות כולם, תמיד הרי הוא ככל אדם ומחזיק בימין. והכף החיים כותב שכך זה גם לפי דעת הזוהר הקדוש. ולכן אנחנו הספרדים פוסקים שימין וימין ושמאל ככל אדם. גם סבא פוסק את זה בהליכות עולם. אבל האשכנזים לא כך, הרמ"א חולק ואומר לו לולב בשמאל ואתרוג בימין, והמשנה ברורה בכמה מקומות כותב שהוא הדין לכל המצוות כולם, חוץ משופר. בכל המצוות האשכנזים מחזיקים בשמאל שמאל, ספרדים בימין. עכשיו ככה, אז יצא לפי זה לדידן, איתר שמתרחץ, קודם כל ימין ואחרי זה שמאל, הרי הוא ככל אדם. הפלא הוא שיש לרב חיים קניבסקי ספר שיח השדה. זה ספר שמורכב משלושה קונטרסים. אחד יש לו קונטרס הזיכרון, כל ענייני זיכרון ושכחה. קונטרס שני, איש איתר. שם הוא מביא כל הדינים שקשורים לגבי איתר, בכל התורה כולה. ושם הוא כותב שאיתר ירחץ ימין כל אדם. למרות שהוא אשכנזי, לפי הרמה צריך להגיד שמאל. לא יודע למה הוא כותב צד ימין, אבל לדידן, כמו שאמרנו, זה פשוט שהרי הוא ככל אדם. טוב, אנחנו עוברים סעיף הבא. כותב מרן, כשחולץ מנעליו, חולץ של שמאל תחילה. כאן מרן מעתיק לנו את המשך דברי הגמרא שם במסכת שבת, והגמרא אומרת שחליצה זה הפוך מלבישה. לבישה או רחיצה אמרנו קודם כל ימין ולאחר מכן שמאל, אבל בחליצה חולצים קודם כל שמאל ולאחר מכן ימין. שנייה, רגע. מה הסברה בזה? הסברה היא פשוטה. חליצת נעל זה דבר שהוא לא מכובד. זאת אומרת, נעל שהיא, רגל שהיא ערומה, יחפה, זה לא כבוד. למה אתה לא הולך ברחוב יחף? כי זה לא כבוד, נכון? אז אני רוצה לתת כבוד לצד ימין, שכמה שיותר זמן היא תישאר לבושה בנעל, ולכן זה הכבוד שלה, שקודם כל אני חולץ נעל שמאל, ולאחר מכן נעל ימין. זה הדברים של רש"י והמאירי שם בסוגיה, וזה מה שמרן פוסק לנו להלכה. עכשיו, מה קורה לגבי התרת השרוכים? האם להקדים ימין או להקדים שמאל? ההלכה היא, בהתרת השרוכים, כמו שבחליצה אני חולץ קודם כל נעל שמאל ואחרי זה ימין, אותו דבר גם בהתרת השרוכים, קודם כל שמאל ולאחר מכן ימין. בסדר? אז זה הפוך בדיוק מלבישה. וזה הפוך בהכל. בלבישה אמרנו, כשאני נועל את הנעליים, קודם כל ימין ואחרי זה שמאל, וכשאני קושר, אני קושר שמאל ואחרי זה ימין. אבל כשאני חולץ את הנעליים, אני חולץ את השמאל ואחרי זה ימין, ואני את ההתרה של השרוכים, קודם כל שמאל ואחרי זה ימין. בסדר? עכשיו ככה, אני אסביר מה הסברה בזה. הרי אמרנו שיש עניין שהרגל ימין כל הזמן תישאר שהיא לבושה. עכשיו, כל העניין של ההקדמה של שמאל לימין, זה אמרנו נאמר בתורה רק לגבי קשירה. זה הדבר היחיד שאני מקדים בו שמאל לימין. אז אם כן, בהתרת השרוכים זה לא עניין של קשירה, אז פה חזר הסברה שאני צריך לתת כבוד לימין. איך אני נותן כבוד לימין? שאני משאיר אותה כמה שיותר שהיא לבושה. לכן, קודם כל, תתיר את הקשר של שמאל ותוריד את הנעל של השמאל, לאחר מכן את הנעל של ימין. זה מוכח מדברי רבנו יונה. רבנו יונה, הוא סתם את דבריו. בלבישה הוא פירט. אמר לך, תלבש זה אחרי זה זה, ובקשירה, קודם כל תקשור שמאל ואחרי זה ימין. בחליצה הוא לא פירט כלום. אמר, חולץ, קודם כל שמאל, אחרי זה ימין. גמר סיפור. מסתימת דבריו משמע שחליצה והתרת השרוכים זה אותו דבר. גם הדברים של מרן כך משמע. מרן גם כן בנעילה פירט לנו את הקשירה וזה, בחליצה לא פירט שום דבר, סתם. מסתימת דבריו גם כן משמע שההתרה נגררת אחרי החליצה. שנייה, רגע, לאט לאט. עכשיו ככה, יש מהרל"ח,
בסדר? הלכה ברורה, תסתכל למטה במקורות, איפה שאתה מסתכל, יש הגאות מהרלך על הטור. זה חיבר את זה רבי לייב חנליש, שהיה תלמיד של הרמה. מה לפני קרוב, 300 שנה. הוא כותב ש... צריך בקשירה, קודם כל ימין ואחרי זה שמאל. למה קודם כל ימין ואחרי זה שמאל? אז הוא אומר ככה, כמו שמצינו לעניין קשירה, התורה נתנה חשיבות לצד שמאל, לכן אתה צריך להתיר קודם כל לצד ימין, כדי שהנעל שמאל תישאר קשורה יותר זמן. אז אומר, רגע, עוד הפעם. כמה שמצינו שלעניין קשירה נתנה התורה חשיבות לצד שמאל, לכן יש עניין להשאיר את נעל ימין כמה שיותר קשורה. זה הכבוד שלה. לא. לא, עוד הפעם. לעניין קשירה, התורה נתנה חשיבות לצד שמאל, נכון? יפה. לכן אתה צריך להתיר קודם כל צד שמאל ואחרי זה צד ימין, נכון? יפה. אז אומר, לגבי החליצה, מצינו שהתורה נתנה חשיבות לימין, נכון? בחליצה אני נותן כבוד לימין, לכן אני חולץ קודם כל שמאל ואחרי זה ימין, נכון? אז אומר, יש עניין לתת כבוד לימין שתישאר כמה שיותר זמן קשורה. כי בקשירה... מה? בקשירה אנחנו עושים שמאל יותר. תראה את שמאל. אתה חושב שמאל, תראה את שמאל. תראה את ימין, חולץ את שמאל, חולץ את ימין. רגע, עוד הפעם. אני יודע, נו. אני יודע מה הוא כותב. זה, הוא מעתיק את המהרלך הזה. בסדר? טוב. אז בוא, אז אנחנו לא אומרים ככה. התשובה היא, המהרלך הזה, נכון שיש כמה אחרונים שהעתיקו אותו, יש בספר אפיקי מגנים, פתחי עולם, שולחן מלכים, חיים קניבסקי, הלכה ברורה, כולם מעתיקים אותו, אבל יש הרבה אחרונים שלא לא סוברים כך, יש אז נדברו, גם הרב מזוז, גם הרב אלישיב, כל אלה סוברים, לא כך. והדברים שלהם מסתברים יותר, ואמרנו, יש לנו רבנו יונה ויש לנו טור שולחן ערוך. ורבנו יונה סתם, גם הרן השולחן ערוך סתם. ויש לנו כלל שכותב אותו הבית מאיר, שאני לומד מסתימתן של ראשונים יותר מפירושם של אחרונים. ולכן, למרות שהם לא סוברים כך, אבל אנחנו לומדים מהדברים של מרן בסתימת הפוסקים, ולכן, המסקנה היא כמו שאמרנו, כשאתה מתיר את הקשרים של הנעל, קודם כל להתיר את הנעל שמאל, בסדר? ולחלוץ אותה. לאחר מכן, נעל ימין. טוב, יש לנו עוד שתי נקודות אחרונות. לגבי חליצה של מצווה. כל מה שמרן כותב כאן בשולחן ערוך, שצריך לחלוץ קודם כל שמאל ואחרי זה ימין, זה נאמר בחליצה של רשות. אבל חליצה של מצווה, דעתו של הגאון רבי אברהם יצחק הכהן קוק, בשו"ת אורח משפט, גם מר אבו ירבך, הם מחדשים ששם צריך לחלוץ קודם כל ימין, ולאחר מכן שמאל. נפקא מינה כהן. חליצה של מצווה זה כהן. כהן לפני שעולה לדוכן, אז אצלו ההלכה היא הפוכה, הוא צריך לחלוץ קודם כל ימין, לאחר מכן שמאל. והראיה לזה, לחליצה של יבמה. אמרנו כבר בתחילת השיעור, שהיבמה חולצת, היא חולצת מרגל ימין של היבם. נכון? למה? כי שם זה חליצה של מצווה. אז מכאן תלמד, הוא הדין לכל חליצה של מצווה, זה צריך להקדים את ימין. אז כהנים חולצים קודם כל ימין אחרי זה שמאל. אותו דבר, אומר הרב אוירבך, לגבי שבת, אדם שחולץ את הנעליים שלו בשביל לצחצח אותם לכבוד שבת, או... שהוא חולץ אותם בשביל ללבוש נעליים של שבת, כיוון שזה חליצה של מצווה, חולץ ימין ואחרי זה שמאל. אומר הרב, למרות שזה לא מצווה, גם בכהן, אין מצווה שהכהן יחלוץ נעליים לפני שעולה לדוכן. המצווה היא לברך כשהוא יחף, אבל אין מצווה לחלוץ, כן, אם הוא מהבוקר הלך יחף לבית הכנסת, וכי הפסיד מצווה, לא. המצווה היא לישא כפיו אחרי יחף. אז אומר הרב, נכון, אבל כיוון שיש פה הכשר מצווה,
לכן גם בזה יש את העניין הזה של להקדים את הימין לשמאל, ולכן שם כמו שאמרנו ההלכה היא שונה. את הדברים האלו גם העתיקו להלכה הרב יחיאל מיכל טיקוצינסקי בלוח ארץ ישראל והגאון רב חיים קניבסקי ועוד, וככה הלכה למעשה. יש מחלוקת לגבי יום כיפור. תשעה באב, שם גם הרב וירבך וגם הרב קוק כותבים שלא לחלוץ קודם כל ימין. שם זה לא חליצה של מצווה, שם זה צער ואבלות. שם אין עניין להקדים את ימין לשמאל. אבל הם נחלקו לגבי יום הכיפורים. חליצה של יום הכיפורים, הרב קוק טוען שכאילו מה שאנחנו עושים חמישה עינויים זה משום תוספת קדושה וטהרה, לכן גם בזה יש עניין לכבד את צד ימין. הרב וירבך אומר לא, אנחנו עושים את זה בשביל, זה חמישה עינויים, כשמו. אז כאן שזה שום צער ועינוי, אין עניין להקדים את השמאל לימין. טוב, כל אחד יעשה כפי איך שרוצה. יש דבר נוסף, ואנחנו נסיים בזה, וזה דבר חשוב מאוד שצריך לזכור אותו טוב. כף החיים כותב שמהדין שלמדנו היום לגבי חליצת נעליים, שצריך לחלוץ קודם כל שמאל ואחרי זה ימין, מכאן תלמד לגבי חליצת כל הבגדים. כשאתה פושט את הבגדים שלך, קודם כל שמאל ואחרי זה ימין. אתה מוריד את החולצה, קודם כל תוריד שרוול שמאל, אחרי זה ימין. אותו דבר גם מכנסיים, אותו דבר גם גרביים. אתה מוריד, קודם כל גרב שמאל, אחר כך גרב ימין. ולמה? כי גם בהם שייך את הסברה שאמרנו, צריך לתת כבוד לצד ימין. ועל איך אתה נותן לו כבוד? על ידי זה שהוא נשאר כמה שיותר כשהוא לבוש. אז זה כשאתה פושט את הבגדים. וכשאתה לובש, אומר הגאון רבנו זלמן, קודם כל ימין ואחרי זה שמאל, כמו בלבישה של נעליים. צריך בנעילה להקדים ימין לשמאל, כך גם לבישת בגדים. אתה לובש חולצה, קודם כל את השרבול ימין, אותו דבר במכנסיים, בגרביים, קודם כל ימין, ולאחר מכן שמאל. ברוך ה' לעולם, אמן אמן, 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 אמן